יצרת את היקום כדי שילדיך ינומו, בין עם מלאכים ובין עם ילדה קטנה או תינוק קטן. יום אחד כולם יהיו כאחד, איתך וברצונך לעולם יהיו בשמחה ובאהבה, והכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. אל תדאג לגבי המחר או לגבי היום, שחרר את הלחץ שלך ודע שגן עדן מחכה לך, גן עדן מחכה לך. זה כל כך יפה, המחשבה כל כך יפה, אני חייב לומר זאת שוב. גן עדן מחכה לך, כה אמיתי, גן עדן מחכה לך.